תראה מנוע ורד למטה. אני רוצה עורך דין. תקשר עכשיו לאמא שלי, תגיד לה שתביא עורך דין. ואת הדוח שתלכו לבוס שלי. סתום את הפה, איך קוראים לך? אני מאוד זוהר, גוב. אתה מסתלבט עליי? למה מסתלבט? שיניתי את השם. במקור אני עמיק המבודי. עשיתי כבוד למלך אחרי שהוא נרצח. אתה מחזיק במסעית הציר נמלט בשם נדב פלדמן? בדיוק, תן לו טלפון. את חייב לראות את זה. לא יורים בעובדים סוציאליים, טמבל. יש לו הומור למניאק. טוב, אני יכול לנסוע, אני מאחר. תברר לאן הוא התקשר פעם אחרונה. נגוס, אני לא יודע איך לספר לך את הבשורה, אבל זוהר ארגוב התאבד. האשכנזים ארגו אותו. הם רק רוצים שתחשוב שהוא התאבד. אבל אני קראתי את הדוח נתיחה לאחר המוות, ושום דבר שם לא מסתדר. אתה ידעת שהוא תלה את עצמו, בלי כיסא, מתקרה בגובה 2.26 מטר, והוא בכלל ליד תימני 1.73 מטר. נו.